תראה עכשיו לאן אנחנו נכנסים. אנחנו נכנסים בתוך הג'ונגל. תסתכל. איך אנחנו שתים. תראה את העצים כאן, הם יונקים ישר מתוך המים, אתה רואה? למה אין פה אדמה? אין, העצים, השורשים שלהם תלויים באוויר. מרדכי, מה אתה אומר? יש כאן תנינים? סרטן אולי. סרטן? כן, כן. הנה, ראובן זורח מאושר. אני חושב שאני מחליט את ביתי ומבצרי במבצר הזה פה. תדעי פה, זה גולדו לא פה. וואו, וואו, כמה ציפורים יש שם. בוא נתקרב לשם עכשיו, נראה, תראה כמה ציפורים. תראה איזה גודל הציפורים האלה. הנה זאת הענפה, הציפורים האלו זה משהו מוזר, ציפורים כאלה. לא, זה עוז, הם אוכלים דגים. זה לא חסידה, זה ענפה, אין כאן חסידות. תראה, תסתכל שם, תסתכל על העצים שם, כמה ציפורים יש. תסתכל על העצים. על העצים יש פורח של דגים. מצד השני. בטח יש כאן, הם אוכלות כאן מלא דגים. אוי, גם... תראו כמה יש פה, יואו. זה, מה זה, אלבנה עם חסידה? הנה, הנה, אחת קרובה אלינו. זה סרט של איצ'קוק הדבר הזה. כן, אתה זוכר את העולם הציפורים שלנו? הם מטפלים עלינו. אבל תסתכל, המקום שלו מרוקם. המקום שלו מרוקם. תראי כמה יש שם, שם יש הרבה יותר ממון, תראי. וואי, תראה את זאתי כאן, תראה את הקרובה כאן. יש קרובה כאן, זה לא. היא לא אכלה מספיק. מה אתה לא עושה פה לדגים האלה? אין, אני לא רואה פה שום דג, ויש פה ציפורים. יש פורח של דגים, אה? וואי, הנה, תפס דג. הוא תפס? סכנאי. מה זה האדום? זה לא סכנאי? זה כאילו מנפחים שם את הצוואר שלהם. מה זה? זה כאילו בלון שם, תסתכל. זה בלון, נכון, ממש כזה. כמו בלון, האדום. מה רבו מעשיך השם? זה לא סכנאי? אבא, זה לא סכנאי? לא, זה לא סכנאי. אולי יש כאן גם סכנאים, אבל זה לא סכנאים. מרדכי, באיזה יום השם ברא את העופות והדגים והציפורים? מה ביום רביעי? אה? זה לא יאומן, הדבר הזה זה לא יאומן. האדום הזה משווה. זה לא יאומן. אבל גם מעניין למה הם מתרכזים. לא יאומן, זה פילה הבריאה, דבר כזה זה לא יאומן. זה בריאת העולם. זה כזה ריכוז, זה לא יאומן. אבל איפה אתה רואה פה דגים? וואי, איזה גודל, למה ראית השבועות? אין להם כסה כזה בפעלים. איך הם מנפחות את הצוואר שלהם, הדבר המוזר הזה. שמה זה נראה כאילו שיש בלון עליי. אבא, אבא, תגל שמה. וואי, אבא. וואי, זה ממש נראה כמו בלון. נכון. יש פה גם מתות פה בתוך השיחים. איפה? לפי הריח. אה, נכון, הנה. וואי, וואי. הנה, ציפור מתה. היא אכלה דג מקולקל. לא, היא אכלה כנראה דג רעיל. דג רעיל. אנחנו מצאנו דגים רעילים, מה באת? לא ככה? היי, פתאום דג, עכשיו אני רואה. אוי, נכון, יש דגים בתוך המים. זה לא יאומן, בפגיעת העולם, ממש. זה משהו להגנה, היכולת לנפח את זה זה משהו להגנה. או לחיזור. וואי, יפה, זה באמת מנסים בלון. תעשה על הציפור, תעשה מלמעלה ישר לזה, עוד מעט תגיע לחוף, תוכל לעשות בחוף. מרדכי, תסביר לאחים שלך עכשיו. מה?
אל המצלמה, תסתכל על המצלמה ותסביר. תסתכלו כמה ציפורים יש בפנים. איפה אנחנו נמצאים? תוקר בתוקקס, במקום שנקרא מורוקוי. ולשלוח לי אחרי זה הכל האינגלש שלי. שים אחרי זה ביוטיוב. יש פה מלא מתים, כואב הלב. כן. יש כאלו שכאילו נתפסו בשיח, נכון? מה שווה הציור הזה? רק בשביל זה. רק בשביל זה.